שלום לכולם, שם מפנדאון סיום, אני חבר במועצה הציבורית למדבקת הירדן בראשותו של עוזי דיין. ראשית אני רוצה להודות שני חברי הכנסת שהקימו את הפורום הזה, את השדולה הזאת. כפי שלמדנו גם היום, השדולה הזו זו השדולה שיש עליה קונצנזוס מקיר לקיר. למעשה החלת הריבונות אין בעיה, לכאורה, אם יש קונצנזוס, יש הסכמה, אין בעיה. אז אם יש בעיה, אז מה הבעיה? לא ברור לי. דיברו פה על כל מיני פתרונות. אני חושב זה שהחמישים ושש שנה, אין לנו ריבונות על בקעת הירדן, אני חושב שזה כישלון של הממשלה ושל אזרחי מדינת ישראל לדורותיהם. בית בונים לחורף הבא, לא לחורף שעבר, זה ביטוי אתיופי עתיק. אנחנו פה בשביל העתיד. Uh, אני 25 שנה עסקתי בעשייה הציונית, טיפלתי בעליית העם של עולים מ-21 הארצות שונות בעולם. אני מחויב לעניין הזה של ההתיישבות של הבקעה, גם מטעמים ביטחוניים, אבל אנחנו לא צריכים לקבל אישור מאף אחד. זו ארצנו, זו מולדתנו. לא ארץ נוכריה לקחנו, זו ארצנו. הבעיה היא, מרטיל לותר קינג אמר שאם אתה לא הולך שפוף, אף אחד לא רוכב עליך. הבעיה היא שהיהודים הפסיקו ללכת זקוף. כשראשי ממשלה לשעבר מנהלים משא ומתן ומגמגמים בעניין של בקעת הירדן, מעבירים מסר, תקווה, לערבים, שבבוא שב... העת היהודים יוותרו על בקעת הירדן. מה המשמעות? שתהיה מדינה נוספת בין הירדן לים. זה המשמעות. אם לזה אנחנו לא מסכימים, צריך החלת ריבונות עכשיו. תודה רבה. תודה רבה לכם. תודה רבה.